הפגנות אינן רק כלי מחאה בלבד, אלא גם דרך לעיצוב ולחיזוק התודעה של המפגינים עצמם. כאשר תלמידי תיכון ישראלים בוחרים לקחת חלק בהפגנות משותפות של פלסטינים וישראלים בגדה המערבית, הספק מתחיל לנקר. סרבני 2012, הכתבה המרכזית. אני חושב שהרעיון בלא להתגייס זה לא לקחת חלק, לשתף פעולה במה שהצבא עושה. המחסומים, גזל האדמות, הגנה על ההתנחלויות, או סתם זריעת פחד ופגיעה במרקם החיים של הפלסטינים. הסירוב שלנו הוא אי-ציות אזרחי, אנחנו לא מצייתים לחוק כי אנחנו רוצים לשנות משהו במדינה שאנחנו נמצאים. אנחנו לא מצייתים לחוק כי משהו בחוק הזה הוא לא חוקי, הוא מבקש ממני לבצע פשעים. כשהם היו תלמידי תיכון, החלו אלון ונועם לקחת חלק בהפגנות בכפרים פלסטינים בגדה המערבית. בפעם ראשונה כאילו זה היה ממש קשה. כאילו עמדנו שם עם חבורה של פלסטינים, ישראלים ובינלאומיים, ועמדו מולנו את האנשים שסיפרו לי מגיל אפס שהם אנשים שאמורים לשמור עליי, והם פשוט באו ובלי שום פרובוקציה, בלי שום אלימות מצדנו, פשוט התחילו לראות עלינו גז. ככל שלמדתי וידעתי יותר, הרגשתי מחויב לפעול יותר. ואחרי כמה הפגנות בשטחים שראיתי את האלימות הרצינית הזאת, הבנתי שרגע, לדבר הזה יש משמעות פוליטית. כלומר, האי גיוס צריך להיות חלק בלתי נפרד מהאידיאולוגיה שלי. חודשיים לפני תאריך הגיוס המיועד, החליטו השניים, כל אחד בנפרד, לסרב לשרת בצבא. אפשר לתפוס את הסירוב שלנו כאקט של סולידריות עם הפלסטינים ועם מה שהם אומרים. לא היו סירובים פומביים בשנה, שנתיים האחרונות, ורציתי להחזיר את השיח הזה לדיון הציבורי. את השיח הזה על זה שזה לא מצב נורמלי של ללכת ולהתגייס לצבא בלי להטיל ספק במה שהוא עושה. הערכים שאני דוגל בהם, כאילו, שבפשטנות אני אנסח אותם כחירות ושוויון לכולם, פשוט לא מתיישבים עם זה. החלטתם של השניים להיות סרבני גיוס מוצהרים לא התקבלה בברכה במשפחותיהם, ובמיוחד לא אצל האימהות. הבית שלי כזה שמאמין בלעשות מה שהחברה אומרת, בלי ממש להטיל ספק. כשהודעתי ממש על סירוב, אז זה היה מאוד קשה והתקבל יחסית ברע. אבל זה היה תהליך שאימא שלי עברה עם עצמה בעיקר, כדי להגיע לאיזשהו מצב שכיום יחסית תומכת ואישית, אבל היא לא תומכת במטרה, היא לא תומכת בכל הפוליטיקה שמאחורה. והיא מבינה את הסיטואציה, היא מבינה את המשמעות של המעשה שלי. וגם אם היא חושבת שהיה אפשר לעשות את זה אחרת, וגם אם היא חושבת שזה חשוב, אבל הייתה מעדיפה שזה לא יהיה אני. היא עדיין רואה את המשמעות של זה ותומכת. ביום הגיוס הגיעו עשרות פעילים חברתיים לשער הבקום כדי לתמוך בנועם ואלון. למקום הגיעו גם מפגינים של ארגון אם תרצו, אשר יחד עם הורים של מתגייסים חדשים סיפקו לנועם ואלון טעימה מהיחס של החברה הישראלית אל סרבני השירות הצבאי. איפה הכבוד שלו? איפה הכבוד שלכם למדינה? כל אחד מכם מינימום ג'ון לנון. אלון אלון על ייאוש, עוד נגמור עם הגיבוש. תהנו בכלא, תירתמו בכלא סרבנים הצליחים. תהנו בצבא, תהנו לכם. שייך לשירות. חודש לאחר שהתייצבו בבקום, נועם ואלון הם כעת אזרחים חופשיים. נועם נשפטה וישבה 20 יום בכלא, ולאחר מכן שוחררה על סעיף נפשי. גם אלון השיג את החופש שלו דרך הקבן. שניהם ממשיכים להפגין מדי שבוע בפעולות המחאה בגדה המערבית. מבחינתם, זהו השירות האמיתי לחברה הישראלית.